הייתי בן 9 באותו זמן. אהבתי את שרק מאוד. היו לי את כל האביזרים שלו והסרטים. התפללתי לשרק כל לילה לפני שהלכתי לישון. מודה על החיים שניתנו לי. שרק הוא אהבה, הייתי אומר. שרק הוא כל חיי. אבא שלי שומע אותי וקורא לי פגוט. אני יודע שהוא רק מקנה במסירות שלי כלפי שרק, אז קראתי לו שמוק. הוא מרביץ לי ושולח אותי למיטה, לישון. אני בוכה עכשיו, והפנים שלי כואבות. אני שוכב במיטה, וכל כך קר לי. פתאום רוח חמה נושבת לעברי. אני מרגיש משהו נוגע בי. זה שרק. אני כל כך שמח. הוא לוחש לי באוזן, זאת הביצה שלי. הוא אוחז בי עם ידי האוג החסונות שלו. הוא מניח אותי על ברכיי וידיי. אני מוכן. אני פותח את לחיי התחת שלי בשביל שרק. הוא חודר לפי הטבעת שלי. זה כואב כל כך, אבל אני עושה את זה בשביל שרק. אני יכול להרגיש את התחת שלי נקרע, והעיניים שלי מתחילות לדמוע. אני מתכווץ ודוחף את הישבן שלי נגד הכוח שלו. אני רוצה לענג את שרק. הוא שואג שהגה אדירה, תוך שהוא ממלא את התחת שלי באהבה שלו. אבא שלי נכנס. שרק מסתכל לו ישר בעיניים ואומר, הוא כולו עוג עכשיו. שרק עוזב דרך החלון שלי. שרק הוא אהבה. שרק הוא כל חיי. שרק הוא אהבה. שרק הוא כל חיי.